הפועל תל אביב. ללא נאור, שירן ואריאלי ערכה את מכבי חיפה, אותה היא ניצחה כבר פעמיים העונה. האדומים פתחו חזק מאוד, כאשר קרלון בראון הנפלא העלה אותם ליתרון 8. בצד השני, דגן יבזורי עם שלשה אופיינית, ודונטה סמית עם מהלך מחוף לחוף, סגור רבע ראשון במינוס 6. הרבע השני נפתח בצורה אגרסיבית, השחקנים שטפה החליטו כנראה לעצור את בראון בכל דרך אפשרית, כאן סמית הוריד אותו לפרקט וקיבל עבירה בלתי ספורטיבית. בחורים של אדלשטיין לא התרגשו, הם המשיכו בשלהם, כשגם יונתן שולדבראון עולה על הלוח עם סל מטורף מסוף העולם, ממש עם סוף שעון הזריקות. רביב לימונד, אחד ממצטייני העונה של הפועל, העלה את קבוצתו ליתרון צי של 17 נקודות, בדרך ל-10 נקודות אישיות כבר במחצית הראשונה. ומי שחתם את המחצית היה גולן גוט, שעם שלשה גדולה קבע 47-32 למארחים. המחצית השנייה הייתה סיפור אחר לגמרי. האורחים בראשותו של מי אם לא דונטה סמית התחילו לקזז את הפער, כשסמית עושה ככל העולה על רוחו, גם מבחוץ, גם מבפנים. כל זה בדרך ל-29 נקודות באחוזים מצוינים. רביב לימונד, בעוד ערב גדול של 20 נקודות, החזיר את היתרון לאדומים. אבל סמית, ששלט גם מתחת לסלים עם 7 ריבאונדים, שוב איזן את התוצאה. אחר כך הוא גם מצא את בריין רנדל, שהעלה את חיפה ליתרון פחות מ-4 דקות לסיום. בצד השני שוב היה זגות הצעיר שעם סל ועבירה מחוץ לקשת, הוריד את ההפרש ל-2. סמית המשיך לספק כדורים לרנדל בדרך ל-11 אסיסטים, וזה 5 לחיפה, 2 דקות לסיום. גם הוא, ברור שלו, בראון שסיים 27 נקודות, כבר שלשה גדולה, כבר שוויון, 83. בטירוף. האומנטום האדום נמשך, הפתעת הערב גוט שוב עשה את זה עם סל ועבירה, וזה נקודה הפרש אחת להפועל. מיד אחר כך חיפה איבדה, לימונד נשלח לקו, עם שתי קליות מדויקות נתן להפועל יתרון 3. חיפה קיבלה הזדמנות לקבוע שוויון, רוד זרק מבחוץ, אבל החטיא, הפועל תל אביב מנצחת 88-85, ניצחון ליגה שלישי העונה של האדומים על חיפה.